Bienvenue dans Opération Tsabar avec l'Ulpan Integralia. Aujourd'hui, on apprend des nouvelles expressions de slang. C'est parti. Bienvenue à tous dans Opération Tsabar avec Ulpan Integralia, l'émission qui vous apprend l'hébreu et qui vous connecte à la culture et à la société israélienne. אנחנו עם דוד, כמו כל שבוע, מה נשמע דוד? מה נשמע? הכל טוב, אני בסדר, אני מצוין, אני מרגיש טוב, אני מרגיש נפלא. אז דוד מאוד שמח להיות איתנו, אני מקווה שגם אתם בבית. אז היום אני רוצה שנדבר על נושא מאוד מאוד חשוב, אוקיי? זה משהו שאנחנו משתמשים בו כל יום, אוקיי? On va apprendre quelque chose dont on se sert vraiment tous les jours. גם אם אתם לא רוצים להשתמש בזה, même si vous voulez pas vous en servir, כל הישראלים משתמשים בזה כל הזמן. Les Israéliens s'en servent tout le temps. ברחוב, בחנויות, בחדשות ואפילו בפוליטיקה. Okay? Même dans les news et en politique, les leaders ils peuvent se servir de ce qu'on va apprendre aujourd'hui. C'est un objet, c'est quoi? Non, זה לא חפץ, okay? זה לא משהו שאפשר להחזיק. Ok, genre c'est pas le téléphone portable quoi. לא, זה slang. Ok, c'est slang. Aujourd'hui, on va apprendre de l'argot, okay, des expressions de slang. Alors, c'est quelque chose qu'on a déjà fait ensemble, mais il y en a des centaines. Et aujourd'hui, je voudrais qu'on en apprenne 4 supplémentaires. אתם תראו שברגע שאתם מכירים את הביטויים האלה, dès lors que vous connaissez ces expressions, vous allez les entendre בכל מקום, ok? Tout le temps, même le premier ministre peut s'en servir dans ses discours. C'est ça qui est assez incroyable en Israël. אז מה אנחנו עושים היום? קודם כל, אנחנו נלמד 4 ביטויים חדשים. On va apprendre 4 nouvelles expressions ensemble, ok? ואתה צריך להקשיב טוב טוב, דוד. Ok, il faut que tu écoutes bien. Je suis tout à l'écoute. כי בחלק השני אנחנו נעשה משחק. Okay, אנחנו נעשה תחרות, on va faire une compétition. Yes. On va faire un jeu, okay, dans lequel tu devras me faire deviner une expression. Okay, דרך דוגמה, דרך סיפור, ברור. Okay, אנחנו קודם כל לומדים, ואז משחקים עם הביטויים החדשים. Ok, ça marche. On est parti, première expression, là c'est moi qui travaille, ne t'inquiète pas David. Il n'y a pas de souci. להקשיב טוב טוב. Je vais dormir. מה הביטוי, המילה הראשונה שאנחנו רואים? באסה. באסה, אוקיי. מה זה אומר באסה? אני אתן לך דוגמה, אוקיי? לדוגמה, אני רוצה עכשיו לנסוע מתל אביב לרעננה עם אוטובוס, אוקיי? Je veux aller en autobus de Tel Aviv à רעננה, ואני יודעת שיש רק אוטובוס אחד, il y a seulement un bus, ושהוא עובר ב-8:00, il passe à 8h. אני מגיעה לתחנת האוטובוס ב-8:02, j'arrive à la station de bus ב-8:02. פספסת אוטובוס. ואני רואה את האוטובוס, אני רואה שפספסתי את האוטובוס. באסה, עכשיו אני צריכה לחכות שעה. מה זה באסה? C'est la poisse quoi. La poisse, ok? Ou en anglais c'est un peu le bad, c'est ou le bad, plus jeune le seum, ok? On essaye de l'adapter. Tu l'as tellement bien dit âges. qu'on pouvait traduire, tu vois. באסה, ok? באסה. מעולה. ביטוי 2. מה הביטוי השני שיש לנו היום? קטן עליך. קטן עליך. מה זה אומר? רק תרגום מילולי. Si tu dois me faire une traduction littérale. Petit קטן, sur toi. petit sur toi. עכשיו, מה זה אומר באמת, קטן עליך? Ça veut dire que c'est rien pour toi. C'est rien pour toi. C'est facile pour toi. יפה. לדוגמה, דוד, אתה צריך לעשות פרזנטציה שבוע הבא. Tu dois faire une présentation מול 1,000 אנשים. devant 1000 personnes בעברית. האתגר הכי גדול בשבילך. Le plus gros défi pour toi. אתה בא אליי ואתה לחוץ, tu viens me voir, t'es stressé, ואתה אומר, אני לא יכול, אני לא מסוגל, je peux pas, je suis pas capable. אני אומרת לך, דוד, זה קטן עליך. אתה יכול, אתה מסוגל. Pour toi, c'est petit, c'est un petit défi. זה לא גדול עליך, c'est pas trop dur pour toi. זה קטן עליך, אוקיי? כשאתם רוצים לעודד מישהו, quand vous voulez encourager quelqu'un, אפשר להגיד לו, קטן עליך. יהיה בסדר, אוקיי? עוברים לביטוי השלישי. אתה עובד עליי. מעולה. עכשיו, אם אתה עושה תרגום מילולי, אתה עובד עליי. Si je dis tu travailles sur moi. Tu travailles sur moi. מוזר. Ça sonne faux. אבל מה זה אומר באמת, אתה עובד עליי? Travail, c'est pas tu me charries, mais ouais, si tu me charries. Tu te moques de moi. Tu te fous de ma gueule. Tu te fous de ma gueule. Si on doit parler le slang, alors autant. זה ביטוי טוב אם אתם עצבנים, אוקיי? C'est une bonne expression si vous êtes en colère. לדוגמה, אתם רוצים לקחת מונית, אוקיי? ואתם יודעים שזאת נסיעה מאוד קצרה, אוקיי? Vous voulez prendre un taxi, mais vous savez que vous n'allez pas être plus de 5 minutes dans le taxi. והנהג מונית רוצה 150 שקל. Il vous dit, le prix c'est 150 שקל. מה אפשר לענות לו? מה אפשר להגיד? איך אפשר להגיב? אפשר להגיד.
אתה עובד עליי. אתה עובד עליי. זה לא 150 שקל, זה מקסימום 30 שקל, אוקיי? זה ביטוי טוב. והוא יירגע. יפה מאוד. זה ביטוי טוב אם אתם עצבנים, אוקיי? וצריך לדעת להתעצבן. Il faut savoir aussi s'énerver en hébreu. Dernière expression pour aujourd'hui. סוף הדרך. סוף הדרך, תרגום מילולי. La fin du chemin. La fin du chemin, יפה, C'est vrai que אוקיי? ça- זה ממש מוזר, ça veut rien C'est dire. une expression qui a un rapport avec les mots employés. אבל מתי משתמשים בסוף הדרך? En général, Quand quand est-ce qu'on quelque chose... l'utilise? Moi, je l'ai déjà entendu quelques fois, et c'était quand quelque chose est waouh et fou. יפה. Genre, j'ai mangé des boulettes, et זה סוף הדרך. מעולה, Voilà. אוקיי? זה Des מאוד מאוד boulettes marocaines. חיובי. זה מאוד מאוד חיובי, c'est très positif. Au lieu de dire, par exemple, זה מעולה, זה מצוין, אוקיי? Si vous voulez utiliser... זה טעים. זה טעים. Si vous voulez utiliser une autre expression, vous pouvez dire סוף הדרך. C'est vraiment génial. ואפשר להשתמש בביטוי הזה בהרבה סיטואציות. On peut l'utiliser pour plein de situations, pas seulement la nourriture. On peut parler d'un hôtel, d'un endroit, d'une pièce de théâtre, ממש הכל, אוקיי? מאוד מאוד שימושי, très utile. עכשיו, דוד, אנחנו מכירים 4 ביטויים חדשים. On a appris 4 nouvelles expressions. באסה, סוף הדרך, אתה עובד עליי וקטן עליך, אוקיי? אוקיי. Essayez de vous souvenir de ce que ça veut dire. ואני רוצה לעשות משחק. אתה בוחר 2 ביטויים בלי להגיד לי במה בחרת. Tu choisis 2 expressions sans me dire ce que tu as choisi. ואתה צריך לספר לי סיפור, לתת לי דוגמה, tu dois me raconter une histoire, me donner un exemple, עד שאני מצליחה לנחש, jusqu'à ce que j'arrive à deviner, באיזה ביטוי בחרת. אוקיי? On va essayer. יאללה. תשמעי, שרה, שבוע שעבר, הסתובבתי ברחובות והתעניינתי באיזה דירה בתל Alors, אביב. la semaine dernière, Sarah, je me suis baladée dans les rues et j'ai été intéressée. Il y a un appartement qui a attiré mon attention. ולא יודעת מה? קניתי אותו ב-100,000 שקל. Et זהו. j'ai acheté un appartement. Alors, on est à Tel Aviv. Il me dit, Ouais. David, qu'il a acheté un appartement pour 100 000 shekels. Ok, אני יודעת, אוקיי? הביטוי שלך זה אתה עובד עליי. נכון מאוד. Tu te fous de moi. כי כולנו יודעים שאין דירות במחיר הזה בתל אביב. אפילו בהשכרה. אוקיי? On sait tous qu'il n'y a pas d'appartement à ce prix-là, et David dit même en location. מצוין. זה בדיוק מה שצריך לעשות, דוד. אנחנו עושים את זה עם עוד ביטוי. אתמול יצאתי לדייט, והיא לא הגיעה לדייט. ישבתי במסעדה. זה סיפור, זה סתם. Alors, hier, il avait une date, David, et il s'est assis au restaurant, il a attendu. חיכית, כמה זמן חיכית? חצי שעה. Ok, il a attendu 30 minutes, והבחורה לא הגיעה. לא הגיעה. לא הגיעה. באסה. נכון. C'est triste, c'est décevant, אוקיי? יפה מאוד, באסה. אוקיי, חברים, עוד תרגיל שאני ממליצה לכם לעשות כשאתם לומדים מילה חדשה. Quand vous apprenez un nouveau mot, je vous conseille de faire ça entre vous, avec quelqu'un qui apprend l'hébreu avec vous. Vous faites ce jeu de devinettes, זה מצוין, כי אתם מדברים וככה אתם זוכרים יותר טוב את המילים, et comme ça, vous vous souvenez mieux des mots. Bravo David, למדנו 4 ביטויים מאוד מאוד שימושיים. On se voit la semaine prochaine, à bientôt. Ciao, à bientôt.